מושב יקר, שיהיה ערב טוב בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב, אמן ואמן. ברשות הרב, כן לאמור, ברשות הרב, ברשות מרנן ורבנן שכאן, כל הקהל הקדוש, כל אדם לפי דרגתו ומעלתו, ככה היום רציתי ככה בעזר השם לדבר על שיעור המשך משיעור אתמול שדרשתי בפתח תקווה, אולי גם כמה נקודות שאני אחזור עליהן שמאוד מאוד מאוד חשובים לי, במיוחד בהלך הזמן שלנו והתקופה שלנו, שאנחנו רואים הרבה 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 אסונות, הרבה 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 קושיים, הרבה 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 מאוד אנשים בשפה של בחוץ לא נושמים. אחת באה ואומרת, שמע, אני כבר לא נושמת איתו, אין לי כבר אוויר איתו, אני לא יכולה איתו. אחד בו אומר לי, שמע, אני כבר לא מסוגל איתה, אני לא נושם ממנה, היא חונקת אותי. אחד בו אומר, אני חנוק, אין לי מה לאכול. השני בו אומר לך, אני חנוק, אני לא מוצא את עצמי. אתה רואה אנשים בבתי חולים שוכבים בלי אוויר. יש אנשים היום בתוך הבית שלהם חנוקים בלי אוויר. ואתה מסתכם לך כל הדבר הזה, שאנחנו היום פשוט נשארנו בלי אוויר. עולם שלם חסר חמצן. אז בעזרת השם, אני ככה דווקא רוצה להתחיל בגמרא שיש אותה, גמרא בשבת, למד ג', והגמרא שם דנה על מחלת האסכרה. בעקבות בה, למה יש מחלת האסכרה? מה זה מחלת האסכרה בכלל שנדע? מחלת האסכרה זה בשפה שלנו, אני לא איזה זה קשור לרפואה, אבל זה איזשהו חיידק שנכנס לקיבה, מתחיל בעיה בקיבה, במעיים, והוא עולה לצוואר ולגרון, ולא משאיר אוויר וחונק. זו מחלת האסכרה. והגמרא שם דנה בארוכות, ושולחת הגמרא אותנו לברכות חטא. שמגיעים לשאול את רבי שמעון בר יוחאי, למה יש אסכרה בעולם? אמר רבי שמעון, משום ביטול תורה. שעם ישראל מבטל תורה, אז יש אסכרה בעולם. כל הבעיה שאין חמצן בעולם, אמר רבי שמעון, חוסר חמצן בעולם, אין לאנשים אוויר לנשום, זה חנוק כספית, זה חנוק בשלום בית, זה חנוק מהילדים, זה נחנק באמת בלי אוויר, קורונה, COVID-19, או מיקרון, או מי לא יודע, אחד מכל השושלת של האזנים, זה רק ההתחלה. אבל מה המכנה המשותף לכל זה? אמר רבי שמעון, ביטול תורה. עם ישראל מבטל תורה, במקום לשבת ללמוד באמת, יושב, ככה מדי פעם, וזה לא באמת יושב. או, לא קובע עיתים לתורה, זה הלכה בשולחן ערוך. כל ישראל חייב בקביעת עיתים לתורה. זה אחד מהשאלות שגמרא בשבת, שאדם עולה למעלה, בבית דין של מעלה, שואל אותו הקדוש ברוך הוא, קבעת עיתים לתורה? אדם חייב, כל יהודי חייב, לקבוע עיתים לתורה. עשית לך זמן? כך אומר הרב שלמה וולבה, הוא כותב את זה בספר עלי שיעור חלק א'. אומר, אדם יעשה לו זמן, יש לך זמן? אפילו אתה בעל בית, אתה עובד. פרנס את המשפחה שלך בכבוד. אתה יודע, רמב"ם מפורש. רמב"ם אומר, אדם צריך לפרנס את עצמו, בשביל לא חס שלום להגיע למצב של נדבות וחס שלום חוסר. רמב"ם מפורש. אבל לא משנה, אתה עובד יותר, עובד פחות, העבודה שלך זו התורה. קיים את הדבר החשוב ביותר בעולם, שבזכותו כל העולם מתקיים. זה אומר הרב חיים מוולוז'ין, בספר נפש החיים חלק ד', שכולו, כל הספר הזה, הוא ספר מאוד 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 עם סודות מאוד גדולים, אבל חלק ד' בספר הזה, בנפש החיים, חלק ד', כולו ערך לימוד תורה. כולו ערך וגדולת תלמוד תורה. אז אומרים בסדר, אומרים לרבי שמעון, מה, לא הבנו, מה זה, אם כולם נחנקים באבון תלמוד תורה, יש פה משהו לא מובן. מה? יש גם גויים שמתים. גויים יוכיחו. בוא תוכיח לי איך גוי שלא חייב בתלמוד תורה, למה הוא נפטר? בסדר, אני מבין שאתה אומר שכל המחלה של אין אוויר, אין לנשום. כן, בדרך המוסר, לאו דווקא אוויר מבחינת צריך בלוני חמצן. הכוונה אין אוויר. היום בן אדם, כשאתה רואה אותו בקושי, אומר לך, אני לא נושם יותר. אין לי אוויר, אני קשה לי, אני כבר לא נושם, אני כבר לא נושם, אני כבר לא חי. כי אנחנו, ידוע שנשמה בגוף נמצאת כל עוד יש נשימה לאדם. לכן,
נשימה ונשמה זה אותם אותיות, רק מה? בנשימה יש את היוד. שאתה נושם בזכות היוד של השם יתברך, השם נתן לך לנשום. ברגע שהיוד נעלם ממך, אז אתה כבר לא נושם, והנשמה עולה ליוד, שהוא ניתק אותה ממנו, מאיתנו. אז אדם יכול להגיד, אני לא נושם דלקת ריאות, אני לא נושם חס שלום קורונה, אני לא נושם, אני לא יודע מה, אני לא נושם, קשה לי. אומר רבי שמעון, כל הלא נושמים, כל האסכרה בעולם, זה באבון ביטול תורה. לא לומדים תורה, לא קובעים עיתים לתורה. אדם קבעת לך כל יום בשעה שבע זה שבע. יש צדיק אחד, ככה מספר, רבי אברהם, אחיו של הגאון מווילנה. וככה הוא מספר, לגאון מווילנה היה אח קודש קודשים. וגם הוא יש לו ספר על ערך תלמוד תורה, משהו מדהים. והוא מספר שהיה אדם אחד שהיה עובד לפרנסתו. מה זה עובד? היה יוצא, היה מתפלל בבוקר, יוצא לעבודה, בשעה ארבע מסיים לעבוד. לא משנה כמה עבודה יש מסיים לעבוד. מגיע לארבע, בארבע מגיע, יושב, מנחה, שיעור של הרב רבע שעה, ערבית, ואז יוצא לאיזה מגיד אחד שהיה מוסר שיעורים. השיעור של המגיד בשעון חורף היה תמיד בשעה שבע. בשעון קיץ היה תמיד בשעה תשע. והוא קבע לו ככה, אני את המגיד הזה שומע כל יום שעתיים. מרן שולחן ארוך מחייב אותנו התורה, מחייב אותנו הקדוש ברוך הוא לשבת ללמוד תורה. אתה לא יכול כל היום עובד לפרנסתך, אבל תקבע עיתים לתורה. אומר אותו, אומר רבי אברהם הקדוש, אומר, והוא חיתן את אחת מבנותיו. היה שעון חורף, מתי הוא לומד בשעון חורף עם הרב? ארבע מגיע, שבע שיעור, תשע הוא מסיים. אמר לבת שלו, צדיקה שלי, אני אבא שלך, אני אעשה הכל לחתונה שלך, אני אבוא לחתונה כמובן והכל, אבל שזה לא יהיה בין השעה 4 לבין השעה 9. אני בשעה הזאת 5 שעות, יש לי שתי תפילות, שיעור קצר ואת השיעור של המגיד שלי. אמר לו, אבא, המשפחה היא שם לוחצת, שמה לוחצת, אמר לצדיקה, אם את רוצה שיהיה לי מה שיש לי לתת לך, ויהיה לך את מה שיש לך לקבל ממני, אל תבטלי אותי מהתורה. אומר רבי אברהם, אחיו של הגאון מווילנה, רבי אברהם הקדוש אומר, היא לא האמינה שהוא לא יבוא. היא קבעה חופה לשעה שבע. אמרה, טוב, אבא יסיים מנחה ערבית, יסיים את השיעור הקצר, בטח יבוא. שבע, מחכים לאבא, החופה מוכנה. ורק בתשע החופה, תשע ועשרה החופה התחילה. הוא סיים את השיעור, הגיע לחופה, אמר, שלום עליכם, ביתי היקרה, נו, התחתנת? אמרה, לא, אבא, לא חיכיתי לך. אמר לעדיף, היית מחכה לי, מאשר הייתי פה, ולא היה לנו שום דבר מה שיש לתת לך, כי בעוון ביטל תורה לא נשאר כלום. אין בעיה, אני רוצה שתחתני, אני חיכיתי לאהב שתתחתני. אבל מהתורה אל תבטלי אותי. אמרו לו חכמים, טוב גויים, נוכרים, יוכיחו. גוי לא חייב בתלמוד תורה, הוא חייב בשבע מצוות בנוח, נגמר. יש לו שבע מצוות בנוח. אחד מהמצוות, אם חס ושלום, היה לי פעם מקרה שאיזה מישהו נכנס לשיעור שלי והודיעו לי גם לפני שצריך להגיע איזה מישהו שהוא גוי, ערבי נוצרי. עכשיו הוא נכנס לשיעור, אני לא ידעתי עכשיו, זהו, לא, אני לא מכיר את הבן אדם. ודיברתי דברי תורה, יצאתי איתו החוצה, ואז הוא בא לי, אמר לי, אמרו לך שאני צריך להגיע? אמרתי לו, כן, מי אתה? אני, אלי. אמרתי לו, אהלן, אלי. מה נשמע, אלי, אבו אלי, מה שלומך? אמר לי, וואלה, בסדר, ענף. אמרתי לו, בסדר, מה? יאללה, יש לי ככה, זה בקשה אליך, אם אתה יכול לבוא אליי הביתה. וואלה, אני עושה אצלך, מה אצלי עושה הכל ככה וזה, תבוא אליי, נעשה ככה שיעור תורה. הבחור ערבי רצה שיעור תורה אצלו הבית. יש דבר שיהודים לא תמיד רוצים, ערבי רוצה שיעור תורה, לא להאמין. יש דבר שמולד. יהודי יותר לא מוצא שיעור אצלך, בוא נבוא אליך, לא, זה לא בשבילי. זה עמך בוא. עכשיו, בתכלס, מה אתה יכול למה? אסור, זה איסור הלכתי, למד גוי תורה. מה מותר כן למד תורה? שבע מצוות הנוח. אחד מהם זה לקדש שם שמיים. לקידוש השם, אפשר למד אותם. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר, נוכרים יוכיחו, בטח יוכיחו, מה זה ברור, גם הם מתים. איך הם מתים? לא חייבים בעוון, אין להם ביטול תורה, אין להם חיוב. אם אין חיוב, אז אין ביטול. גוי לא חייב, אז למה הוא עומד בהשכרה?
אומר, בעקבות שמבטלים ישראל מתורתם. גוי גורם לך לא ללמוד תורה, מענה אותך, משפיל אותך, מבזה אותך, דוקר אותך. הוא רואה אותך לומד תורה, הוא מתקנה בך, הוא רוצה ללמוד לגמור את התורה שלך. אומר רבי שמעון, באבון שהגויים מבטלים ישראל מתלמוד תורה, באבון זה גם הגויים מתים מהשכרה. אומר הרב חיים מוולוז'ין הקדוש, אומר, בנפש החיים חלק ד', אומר, אם היו יודעים הגויים שהאוכל שלהם, האבו דאבי שלהם, הדובאי שלהם, הקטר שלהם, כל המטוסים שלהם, כל השפע שיש בעולם, אם היו יודעים הגויים שכל השפע הזה מגיע ממקום אחד, שזה תלמוד תורה של העם היהודי, היו עומדים שומרי ראש 16 על בן אדם. 16 על בן אדם. עם רובים שלהם 16 וקלשניקוב ורימונים. ואומרים ליהודי, שב תלמד תורה, לא תלמד, קבל כדור בראש. ומי שיפריע לך מהגויים, גם הוא יקבל כדור. שב תלמד. הרב חיים מוולוז'ין, קודש קודשים היום. הוא אומר, אם הגויים היו יודעים שהם נושמים בזכות התורה שלך, של הרב פה, של כל מי שלומד פה תורה, אם הגויים היו יודעים שהרב הזה, בזכותו הם נושמים וחיים, שהוא הלך ברחוב, לא היו מעיזים לקלל אותו, להרביץ אותו, לדקור אותו. היו מרימים אותו לכתפיים, לוקחים אותו עד הישיבה. מראית הגמרא בסדר לרבי שמעון. את זה הבנו. נשים יוכיחו. למה נשים נפטרות מהאזכרה? כמה נשים תורן להם אוויר, נפטרות. אמר רבי שמעון, שמבטלות בעליהן מהתורה, אומרות לבעלה, בוא סיבוב לשוק, בוא נלך לאיזה מקולת, בוא נלך לאיזה סופרמרקט, בוא נעשה קניות, בוא. לא, אבל יש לי עכשיו שיעור תורה. לא, בוא. יש עכשיו הנחות בזרה, בוא. מה אני אעשה עם הזרה שלך? לא, אתה לא מבין, יש עכשיו בלאק פריידיי. זה 60% הנחה. זה אתה קונה במקום ב-600, ב-200, ועומד 200 שעות בתור. בוא! אומר לה, אבל יש לי שיעור תורה. אומרת לו, לא, לא נשמע. שיעור תורה מחר, מחרתיים. כל יום יש שיעור תורה. בלאק פריידיי, אין כל יום. לוקחת אותו, מסתובבת איתו, והוא הצדיק הזה, גם מסתובב איתה. במקום בשיעור תורה, עכשיו בא לו איזה מישהי, צדיק, אתה יכול לעזור לי? ודאי, צדיק. אני מחפשת איזה משהו באזור המשהו של המשהו. הוא בואי פה, אני אקח אותך, אני אראה לך, כן. והוא כזה מתחיל, מה שלומך, ואיך את מרגישה, וזה. ומה את עוד מחפשת שאני יכול לעזור לך? אתה במקרה עובד פה? לא, אבל בשבילך אני פה תמיד השתבח למולד. בני סלע, לא משנה. אחר כך הוא בא לאשתו, אומרת לו, איפה היית 5 דקות? אומר לה, חיפשתי לך איזה משהו לעשות לך איזה. חרטט אותה, מג'לף אותה. והיא בסופו של דבר מהסיבוב הזה מקבלת סיבוב. הולכת לישון בלילה, לא מתעוררת, אומר רבי שמעון ברכה. מבטלות בעליהן מתורה. אישה חכמה, אישה חכמה, רבותיי. מה היא צריכה לרצות? שבא אליי, למה תורה או למה תורה? תגידו לי אתם. אני עכשיו מחתן את הבת שלי בעזרת השם. מה אני צריך להגיד לה? שילמד יותר תורה או פחות תורה? למה יותר? כי מה התורה? התורה כולה עם מידות טובות, היא דרך ארץ, היא ערכים, היא חוכמה, היא דעת. התורה מביאה לבן אדם דרך חיים. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר. תורה זה עץ חיים. כך כל גבר שעוזב לרגע את העץ, הוא לרגע אחד עוזב את העץ, תראה איך הוא נופל. איך אמרתי להם את זה אתמול בפתח תקווה? תארו לכם אדם עכשיו שט באיזה מפל, ניאגרה. יש בניאגרה, יש את החלק התחתון, זה של קנדה, טורונטו, שם בקנדה. יש את החלק העליון זה של בפלו, של ארצות הברית. ממש הגבול בין ארצות הברית לקנדה עובר במפלי הניאגרה. יש שם גבול, אתה צריך דרכון וויזה, אשרת כניסה להיכנס לצד השני. תאר לך שאדם עכשיו שט באיזה קייק יפה, בחלק העליון של ארצות הברית. והוא לא יודע אנגלית. והוא שט, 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 ומה זה מתפלא, איזה בריאה. ומה זה עושה חיים, מה זה מבסוט. ופתאום כמה צועקים לו, נו, נו, וואו. והוא כזה, וואו. והוא לא אומר לו, נו, נו, והוא כזה, וואו.
והם כאילו אומרים לו, דנג'ר, ויש לו גם שלט, דנג'ר. עכשיו הוא רואה שלט דנג'ר, הוא לא מבין מה זה דנג'ר. מה הוא מבין? מה הוא מבין? לא מבין. הוא לפני רגע הגיע מתימן לארץ, מארץ עשה טיול עם המשפחה, הוא לא מבין. מה הוא מבין? מה הוא מבין? No, איזה no? רגע לפני שהמפל מגיע לסוף, יהודי צועק לו, רבנו, אתה הולך ליפול, יש פה מפל, רבנו, אה? אתה הולך ליפול. אנחנו לא באמת אומר, הוא שומע רעש של אתם יודעים מה זה לפני שהמפל מגיע, אתה שומע בום, איזה רעש זה, ואיזה גובה זה שם. בשנייה האחרונה, אומר לו הצדיק הזה, קפוץ ישמץ, תפוס בו. והוא עוזב את הקייק, קופץ, תופס את הגזע, והוא רואה את הקייק אחרי 20 שניות, בום, למטה אני מתפרק לרסיסים. הוא תופס בעץ הזה, אם הוא יעזוב אותו לרגע אחד, גם הוא נופל. בשביל להישאר על העץ הזה, להישאר חי, מה צריך לעשות? לתפוס בעץ. אומרת הגמרא הקדושה על הפסוק, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. מי שעוזב את העץ, נגמר הסיפור שלו. מי שעוזב את העץ הזה, נגמר הסיפור שלו. כך כל גבר כאן. יש פה בחורים צעירים, טיפה יותר מבוגרים, יש את הבח שמולד, יש פה כבר סבות לילדים, אבות לילדים, ילדים להורים. כך כל אדם פה יודע. המקום הכי בטוח בעולם זה הישיבה שלך, הכולל שלך, הבית מדרש שלך, הבית כנסת שלך, הבית התורני שלך, התלמוד תורה שלך, זה המקום הכי בטוח בעולם. למה? כי זה עץ חיים למחזיקים בה. עץ, מה כתוב? כי האדם עץ השדה. אדם ועץ זה אותו דבר. זה יש לו כפות רגליים, זה יש לו שורשים. זה יש לו שתי רגליים, זה יש לו גזע. זה יש לו ידיים, זה יש לו ענפים. זה יש לו אצבעות, זה יש לו את הפירות. זה... כל דבר של העץ יש באדם. מה מחזיק את העץ? הרוח הנושבת, שזה האוויר שבן אדם צריך, והמים שמשקים בו את העץ, שזה בעצם המים שאנחנו שותים, והמים שאנחנו שותים, אין מים, אומרת הגמרא בתענית בחלום, אין מים אלא תורה, שתורה נמשלה למים. אז אתה רוצה להיות עץ חזק? אתה חייב תורה. אתה רוצה לא ליפול? תחזיק בה. עץ חיים היא למחזיקים בה. תומכיה מאושר. אישה שתומכת בעלה שילמד יותר תורה, אז היא מקבלת יותר עושר. אישה שלחת את הבן שלה ללמוד תורה, באמת, תורה אמיתית, אז יש לה יותר עושר. כי מי שלומד תורה באמת, והוא בן תורה באמת, והוא מתנהג כמו בן תורה באמת, ושהוא שחור לבן, זה לא כי הוא סתם מתלבש שחור לבן, כי הוא באמת מייצג את השחור לבן שלו, והוא באמת מייצג את מישהו, אז בן תורה אמיתי לא מקלל, לא מנבל. בן תורה אמיתי נלחם על התורה, אוהב את התורה, מכבד את ההורים, לא עושה שטויות, שומר נגיעה. אף פעם לא תשמע דבר כזה, בן תורה, הכניס מישהי להיריון. אין דבר כזה, למה? כי בן תורה אמיתי הוא שומר נגיעה, שומר על הקדושה, שומר על הזרע שלו לבטלה, שומר על הברית קודש, הוא שומר על העיניים, הוא שומר על המחשבה, הוא שומר על הגוף, הוא שומר על טהרה, הקדושה וצניעות. למה? כי הוא בן תורה. אז אבא צריך לדאוג מחר שהבן שלו בן תורה? אישה מחר צריכה לדאוג שהבעל שלה מקיים את התורה במלא? אם הוא הולך כל משיעור מוסר, שעה, שעתיים, לומד מוסר, על דרך ארץ, מידות, מה זה להיות קנוע להשם? מה זה להיות מכבד? מה זה להיות אוהב? מה זה להיות אבא טוב? מה זה להיות בעל טוב? מה התכלית העולם? אישה חכמה צריכה לבקש מהקדוש ברוך הוא, שישב כל היום ללמד תורה. שישב ללמד תורה. כי עץ חיים היא למחזיקים בתומכי המאושר. אם את תומכת בזה, את מאושרת. הייתי באור יהודה ברמלה, שבוע שעבר, אצל המשפחה של, יש להם מטליס ברמלה, משפחה טובה מאוד, אני אוהב אותם. יצא אחד האחים שם ואמר, אני רוצה לדבר איתך, יש מישהו פה רוצה לדבר, וזה, אמרתי לו, מה צדיק? הוא אומר, יש איזו בחורה טובה, מה זה טובה, לומד באיזו מדרשייה בבני ברק. הבאנו לבחור, מה זה טוב, רופא שיניים, גם לומד, גם עובד. הבאנו לאיזה עורך דין אחד, גם לומד, גם עובד. הבאנו לאיזה רואה חשבון, גם רואה, גם רואה, גם עובד, גם לומד. אמרנו, ואומר, ואנחנו לא יודעים מה היא רוצה. נו, מה היא רוצה? היא רוצה רק לומד. אמרתי לו, ואומר, זה בעיה.
אני לא רוצה לבת שלי רק לומד, אני רוצה אותו גם עובד. אמרתי לו, אבל תגיד לי, מה, היא אחת שאוהבת הגשמיות, אוהבת את חרקש, אוהבת, תוציא אותי, תקנה לי, תעשה בשבילי, מה הבאת לי, מה לא הבאת לי, למה לא נתת לי, התחייבת לי, היא כזו. אומר לי, לא, לא, הרב, זאתי לא רוצה שתי, אותה נעל, אותו חלום, לא מעניין את הכלום, היא רק רוצה את התורה שלו. אמרתי לו, תגיד לי, זה חלום של כל אבא, שילדה שלו לא גשמית, מתבטלת לגשמיות, אוהבת רוחניות, רוצה מישהו רוחני. תבין, אמרת, אתה מבין שעכשיו כל אישה בעולם יש לה לפיד ביד. ככה מביא הגאון הקדוש, הרב שלמה וולבה. אומר, כל אישה בעולם יש לה לפיד ביד. אומר, ואין הלפיד הזו, למה היא מחזיקה לפיד? למה אדם מחזיק לפיד? כדי להאיר את הדרך. ומה מאיר את הדרך? ההורה. ההורה של הלפיד, מה היא הורה? אל תקרי הורה, אלא תורה. ליהודים הייתה הורה ושמחה וססון ועיקר. מה זה ההורה וססון? זה התורה של האדם. אמרתי לו, אז הבא, אתה יודע כמה ילדות מתחתנות, לא מסתפקת, לא מתאים לה, לא בא לה, למה לא הבאתי אחר, למה לא לקחתי? ואתה, יש לך בת שיש לה הכל, והיא לא רוצה כלום, רק בן תורה. תברך את כל עם ישראל שירצו בנות כאלה, שיהיה להם כאלה בבית, על מה אתה מדבר? איזה זכות זו? אישה חכמה יודעת אם בעלי יושב כל היום בכולל, והוא לומד לשמה, והוא שם את הראש שלו בספר, מה אתה חושב שמלמדים בכולל? מה אתה חושב שמלמדים בישיבה? מלמדים אותך להיות בן אדם, בלכתך, בדרך, שקומך, מקומך, בלכתך בדרך, איך ללכת נכון. אישה שאומרת לי אחרי השיעור, בעלי מתחזק ממך, והוא ממש כאילו, ממש כבר, פעם זה התחיל חצי שעה, עכשיו זה שעה, וזה, הוא רוצה יותר שעתיים, ואני אומר לה, ומה? לא, אני לא מוכנה לזה. תגידי לי, מה את משוגעת? הלוואי שהיה לו כמה שעות ביום תורה. אין בן אדם שלומד תורה ולומד אותה לשמה, ולא נהיה טוב יותר לכל ביתו וסביבתו ולקודשה בריחושו אלוקיו. אין דבר כזה. אז אומר רבי שמעון, אישה שמבטלת תורה מבעלה, כי אישה לא חייבת בתלמוד תורה. אז אישה ממה נפטרת? גם מהאזכרה, למה? לא חייבת ביטול, אין לה ביטול תורה, אומר לא. אין לה חיוב לה ללמוד תורה. אבל יש לה תאבון של ביטול תורה, היא מבטלת מבעלה. ממשיכה הגמרא ואומרת, טוב, על גויים הסברת, על נשים הסברת, תינוקות יוכיחו. מה רבי שמעון, שמבטלים אביהם מהתורה? מה השם ילד קטן בן שנתיים, רבלה? לא, אומר רבי שמעון, לא, הוא לא השם, אבל בתוצאה הוא ביטל. זה קשה לשמוע את זה, אבל זו האמת. ולא דיברנו פה על תינוקות של בית רבן, כי יש המשך לזה ואני פה רוצה לעצור. על תינוקות שמבטלים אביהם מהתורה, גם הם משלמים באזכרה. אומר עובדה, שיש גזרות קשות, גם תינוקות, יש להם חנק במיטה. גם תינוקות נפטרים, גם תינוקות נגמרים, גם תינוקות לא קמים בלילה, לא קמים בבוקר. אמר רבי שמעון, כי מבטלים אביהם מהתורה, וזה קצת קשה לשמוע. מה השם תינוק? ילד בן שנתיים, אין לו מושג על מה אתה מדבר איתו, הוא לא למד שולחן ערוך סימן רש מ"ו, הוא לא יודע מה זה בכלל, מה זה חובת לימוד תורה, מה זה ערך תלמוד תורה, הוא לא יודע, מה אתה רוצה ממנו? לא, אומר, הוא ביטל את אבא שלו מהתורה. אבל הוא ילד. אומר רבי שמעון, נכון, הוא ילד, אבל הוא ביטל אותו מתורה. אז יש כאלה שיוכלו להיפגע, מה, זו התורה? מה, בגלל זה ילד נפטר, אני לא מקבל את זה? מה, אני כופר אלישע בן אבויה? אני מקצץ בנטיות? לא, לא צדיק, לא, אין לך. אתה עכשיו מכניס את הרגש. אני לא פחות רגש ממך, אבל אני רוצה רגש שתכניס את המוח. המוסר של הגמרא הזו שעכשיו הבאנו, מה המוסר שלה צריך להיות? שלא משנה מי מבטל תורה, לא משנה מי, הוא מוריד את החמצן של בני אדם בעולם, וזה לא משנה אם הוא תינוק, אישה, נוכרי או אדם רגיל. זה לא משנה. התוצאה הסופית, יש פחות תורה, יש יותר צרות. יש פחות תורה, יש יותר מכות. יש פחות תורה, יש הרבה יותר אסונות. איך אמר פעם סבא רבא לנין שלו? אצלי בדור שלי, רוב העם שלי היה עוסק יותר בתורה,
ועם כל שנה ושנה ושנה, ואז בא הבן שלי והנכד שלי והתענין שלי, התענין שלי, אתם לומדים פחות תורה והרבה פחות לשמע. אומר, ובדור שלי מעט אסונות חווינו, ובדור שלכם בשורות רעות כל יום שמענו. למה? כי יש ירידה בלימוד התורה. ואת זה אמר לי פעם אדם זקן, שזה 100% נכון. אז אתה יכול להגיד לי, אבל מה השם ילד? לא פעם אתה חוזר לזה? אז אני אענה לך. ככה עונה הרב תמיד. אמרנו שאסכרה זה חנק, חוסר חמצן, נכון? תאר לך עכשיו שיושב פה אדם בן 50, והוא לא יכול לנשום בלי בלוני חמצן. הוא עכשיו יושב כאן, הבלון חמצן מאחורה, ויש צינורות ככה מחוברים, והוא ככה נושם דרכם. בזכות זה הוא חי כרגע? נכון צדיק שלי? כן. תאר לך שעכשיו בא ילד בן 3. לא בכוונה, ילד, אין לו דעת. מתיישב על הצינור חמצן. פתאום אבא... מת. נפטר האבא. מי השם? עזוב, הוא לא עשה בכוונה. שיש תאונת דרכים לא עלינו, ונהג נוסע ובום, דורס מישהי במעבר חצייה, כי הוא אפילו לא ראה שירדה למעבר חצייה. הממצאים מגלים שהנהג הדורס לא עשה את זה בכוונה. אבל שמתה הולכת רגל, מי דרס אותה? הנהג. אני לא אמרתי שהוא השם, שהוא עשה בכוונה, שאשמה עליו, מגיע לו בצוהר. הכל מת השם. אבל בסופו של דבר, הלכה למעשה, שורה תחתונה, היא נדרסה על ידי הדורס. היא נפטרה כי מישהו דרס אותה. ברור שלא בכוונה, אבל היא מתה, היא מתה. ילד שיושב על בלון חמצן של אבא, ולאבא נגמר האוויר, הוא הרג את אבא שלו, לא בכוונה. אומרת התורה, וכך הם תינוקות שמבטלים אביהם מתלמוד תורה, גם הם נפטרים באבון האזכרה. אתם יודעים, להלכה, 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 להלכה. אם חס ושלום רואים אישה מבוגרת עכשיו, בת הרחב, אישה מבוגרת, חיה דרך הבלון חמצן. ויושב הנכד שלה, בין ה-4-5 לבלון חמצן. יושב הנכד שלה, על הצינורות. גמר לה את האוויר, יש לה עוד 4 שניות לחיות, היא מכחילה. נגמר, זהו, אתה יודע, אתה יש לך רוח הקודש, עוד 4 שניות היא מתה. מה ההלכה של הילד? מה הדין שלו? מה הדין שלו? יש לו דין של רודף. אדם שעכשיו במעשה שהוא עשה יכול לגמור מישהו ולהרוג אותו, עצם המה, היה סיפור בשואה, סיפור קשה, אני מספר אותו תמיד, ואני אומר, אל תשפטו אותם, אל תשפטו אותי. אבל איך אמר שם הרב, היה סיפור בשואה ש-98 אנשים יהודים התחבאו באיזה בונקר. הם התחבאו מהזרועות הקשות של הנאצים, ממך שימה מערורים. ובאותם ימים, ב3-4 ימים, שם אישה הייתה צריכה ללדת. מהר הייתה שם מישהי, עשתה לה לידה ככה, השתבח שמו לעד, וילדה את התינוק שלה. וילדה את התינוק שלה, והתינוק קטן, בוחר, רוצה אוכל. ואני לא צריך להגיד לכם, אני לא רוצה להגיד לכם, כמה צער היה בשואה, נשים שהיו עירות, לא היה להם טיפת חלב בדדיים, טיפת חלב מרוב הרעב שהיה שם. לא היה להם בקושי בשר עליהם. גל עצמות היו אנשים, גל עצמות. ואותו תינוק שהוא נולד, הוא רוצה לאכול. הוא צרח אוכל, הוא צרח צרחות. בא הרב, אמר לאישה, תרגיעי את הילד. אמר לו, מה אני יכול לעשות? הוא רעב. אין לי מה לתת לו, אין פה אוכל, אין לי מה לתת לו. לא עבר כמה דקות, עוד פעם ילד צורח, רוצה אוכל, אין אוכל לתת. וככה עוד פעם צרח וצרח, יום שלם הוא מיילל, ואז יום אחד הם שמעו פסיעות מגפיים של הנאצים הארורים. ואז הוא שומע גם את הילד בוכה, הוא אומר, תקשיבי טוב, אנחנו פה 97-98 אנשים. הילד הזה יכול לסכן את כל ה-98, אם יתפסו אותנו, כולנו נהיה נהרג פה. כולנו פה ניגמר. אמר לו, אז מה אני עושה, הרב?
אמר לה, מכילה, אבל יש את הילדים של רודף. להלכה הוא עכשיו יכול לגרום ל-98 אנשים פה למות. אז מה עושים הרב? הוא אומר, צריך להגיד לך, אבל חייבים להשתיק אותו. תראה מה אנשים עברו בשואה. אומר לו, הרב, אז זה הבן שלי, רק נולד. הוא אומר, אני יודע, אבל תביני, יש הלכה בשולחן ערוך. זו התורה שלנו. אני לא... אם הוא עכשיו יצרח וישמעו אותו, יורדו פה למטה, יאנסו פה את האנשים, יגמרו אותנו, כולנו נמות. אז מה אני עושה הרב? הוא אומר, תשתיקי אותו. השתיקי אותו, נהיה כחול. אמרה לה, אני לא יכולה, הרב. אמר לה, אין בעיה. תביא לי את הילד. אני אקח את הילד, ואני אמצא פה מישהו שישתיק אותו. אמרה לו, הרב, יש לי שאלה אליך, אחת. תעני לי אמיתי. עכשיו, מה שאנחנו עכשיו עושים, חונקים את הילד, זה הלכתי? הוא אומר, זה הלכה. הוא אומר, ומה שעכשיו אני עושה, אני מקיים את ההלכה? אומר לה, ברור. וזה רצון השם עכשיו? הוא אומר, כרגע זה רצון השם, צדיקה. ואם אני אעשה את זה, השם ישמח בי? אומר לה, כן, צדיקה. ואם אני אתן לך את הילד לעשות את זה, כאילו, אנחנו ננצל? הוא אומר, בין נצל בין לא, קיימת לך. והקדוש ברוך הוא יקבל אותי בזרות פתוחות, אמרה, כן. היא אמרה, טוב, אז אני מרשה לך. אבל בתנאי, אמר לה, ממה? בתנאי שאני עושה את זה. לקחה את הילד וחנקה אותו. למה יש לו דין של רודף? זאת, תבין, אני אומר את זה, אנחנו קיימנו את התורה בשואה. היום ברוך השם, תראו, אנחנו פה, יש לנו, לא חסר לנו שום דבר, ואנחנו בעטנו בה לצערי. אדם שמבטל תורה, תדעו, יש לו דין של רודף. מאיפה לומדים? הרב אוירבך מביא את זה. איך הוא מביא? הוא אומר, בתקופת חזקיהו, מלך ישראל הקדוש, באו, לא צריך לספר לכם פה, בני תורה, באו סנחריב, באו להחריב, באו מיליון, מיליארדים. חזקיהו נכנס עם חרב לבית המדרש, מה אמר להם? הנה זו התורה, והנה זה החרב, תח! מי שלא ילמד את הספר הזה, ינץ בחרב הזו. מי שלא ילמד תורה, ינץ בחרב. ופה הרב אוירבך שואל שאלה, איזה תימה גדולה, כאילו אף פעם לא שאלנו אותה. אין דבר כזה מיתת בדין על ידי הקדוש ברוך הוא על ביטול תורה. ביטול תורה מהתורה זו מצוות עשה. בספר החינוך, תרי"ג מצוות, 613, תלמוד תורה זו מצווה. נכון, זו מצווה, אבל זו מצוות עשה. על מצוות עשה, זה אחרי זה, עם הקדוש ברוך הוא, תדון איתו על השכר שלא תקבל, ולמה לא עשית, ואת כל השאלות אחר כך, אחרי 120. לא הבנתי, אז למה חזקיהו אמר? או אתם לומדים... ואני נותן לכם את התורה, תלמדו אותה, או אני נועץ אתכם בחרב. אומר הרב אוירבך, מה חזקיהו, הוא לא ידע את ההלכה? לא הבנתי. מה, הוא לא ידע שעל ביטול תורה, או על עוון שלי, לימוד תורה, אין ארבע מיתות בדין, סקילה, הרג, חנק, מה, אין שריפה, אין את ארבע, אין דבר. אז מה, אתה רוצה לה... בחרב? מה, אתה התחלת, מה, אתה משנה את ההלכה? מה זה? אומר הרב אוירבך, לא. חזקיהו ידע שאין פה ארבע מיתות בדין. הוא ידע שזה לא אחד מייהרג בל יעבור. אבל הוא ידע שאם לא נלמד תורה ונבטל תורה, אז הם יבואו ויחנקו אותנו. רק איך נגרום להם לא לבוא או להיפגע בדרך? על ידי שנלמד תורה. ועל ידי לימוד התורה יהיה לנו אוויר. כי אם לא נלמד תורה... אנחנו בגדר של רודפים. יש לנו דין של רודף. ייגמר פה אוויר לאנשים, למה? כי לא למדנו תורה, ומי שלא לומד תורה יש לו דין של רודף, אומר הרב אוירבך. אדם חייב לקבל על עצמו, ללמוד את התורה באהבה, לקבל על עצמו קבלה, אם אני אוהב את עם ישראל, אם אני אוהב את המשפחה שלי, אם אני אוהב את העם שלי, אם אני אוהב את הקרובים שלי, אם אני אוהב את הרחוקים, אני חייב לקבוע עיתים לתורה. הנה, יש פה את הרב השתבח שם מולד. אני מאמין שיש פה דרשות כל יום, לא, אני לא טועה. אני טועה? הרב, אני טועה ככה?
אה? יש כולל ככה ערב, השתבח שמו לעד. יש ככה. אתם יודעים, כל יהודי תעשה לעצמך, תעשה לעצמך נחת רוח. תבוא ללמוד תורה. אתה מציל את עצמך, את העולם הזה שלך, עולם הבא שלך, את העירה שלך, את הקדושה שלך, את התארה שלך, את הבית שלך, את החיים שלך, את העתיד שלך, את ההווה, עבר עתיד. זה תורה. אין הקדוש ברוך הוא נמצא, אלא בדלת עמוד של הלכה. של הלכה. איפה השם נמצא? פתח ספר, השם שם. פתח את הספר. אני אוהב את התורה, אל תראו אותי ככה רבנו, אתה לא אוהב את התורה. לא, אני מת על התורה, אל תראו אותי ככה, אני לא שקרן. לא, למה ככה רבנו? למה זלזול? איזה דיבור נגוע? למה אתה כזה נגוע רבנו? אתה שקרן. למה ככה רבנו? לא יפה, אני לא זה, אני... אבל אתה שקרן. לא, אני לא שקרן, אני מת על התורה. יש לי סטיקר באוטו, תודה רבה להשם. אתה לא אוהב תורה, נו, עזוב אותך. נו, אל תגיד ככה רבנו. אני אומר לך, תראה את הכיפה שלי, נחמן מאומן. נו, אז מה? אבל מה זה? לא, אל תראו אותי, רבנו, אני מת על התוירי. גם נהיה לי עכשיו כזה בשטח שם הולד, בא לי מי... אמרתי לו, צדיק, אתה לא אוהב תורה. אני שמעתי אותך מקודם מדבר. נו, ומה זה קשור? אמרתי, יש ראיה אחת בתורה מי זה אוהב תורה. אמר לי, נו, מה הראיה? דוד המלך כותב, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי? דוד המלך אומר, מה אהבתי תורתך? איך אני אוכל לך, אבא, שאני אוהב אותך? שכל היום אני מדבר רק אותך. יש פה מישהו שמרגיש אהבה למישהו, יגיד לי, ירים את היד, יגיד, כן, אני אוהב את אשתי, את הבת שלי, את אבא שלי. יש פה מישהו שיש לו אהבה עזה, מטורפת, תאורה, נקייה, מבוטל למישהו? ירים את היד, יגיד לי, אתה מה? תן לי בן אדם אחד שאתה אוהב אותו, אהבה מטורפת. אה? את אשתך. את אימא שלך. אין לך שאלה עליך. ידברו עכשיו על אמהות, אתה תגיד, אבל הם כמו אמא שלי. כן? ידברו נגד אמא שלך, אתה תגיד להם, אוי ואבוי עד אמא שלי. נראה שאתה לא תגיד, אבל בסדר. נראה לי שזה ישר ידיים ונגיחות, אבל בסדר. יש לי שאלה עליך עוד אחת. כל מקום שתלך ותשמע שיעור על אמא, תתרגש? איפה שתראה מה שקשור לאמא, אתה תקנה לה? אתה תגן עליה? תזכיר אותה? תאהב אותה? אם היא מתקשרת, אתה מסנן אותה? אתה חש שלא תשים אותה בדרגה יותר נמוכה ממישהי אחרת בעולם? למה? כי אתה אוהב אותה. אומר דוד המלך, מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. איך אני יודע שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אתה מגן עליו. אתה נלחם עליו. אתה מקיים את התורה שלו. אתה מלמד אחרים לקיים. אתה מדבר, אתה מרצה, אתה מזכה, אתה שולח פלקט, אתה שולח סרטון, אתה שולח הודעה, אתה שולח בוא תראה שור, בוא תראה תקציר, בוא תקציר, בוא תקציר, תקציר, בוא ללמוד, בוא יש חברותה, בוא יש פה כולל, בוא יש פה, פה מקלט, בוא לרב, בוא לשיעור, בוא נלך לשיעור, בוא, שמע, חידוש, בוא, תורה, פלקט, שיעור, תקציר, בוא, כך, קונטרס, ספר, מתנה, דיסק, USB, לא יודע מה. למה? כי אתה אוהב אותי, אומר השם. שאתה אוהב אותי, כל היום אני השיחה שלך. זה היה דוד המלך. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. כשאדם אוהב מישהו, כל היום הוא מגן עליו. מדבר עליו, אין כמוהו, אין, אני עד עליו, תזהר דבר עליו, אני מת עליו. לא אכפת לי מה תגיד. אורך קיים שלי, כפר עליו, אני אומר, אני אתן לו את החיים, תזהר. תזהר, אני אלך לך בצוהר, אני אלך לך, תזהר. אני שוב לך 30 שנה במעשיהו עם מלא ספרים, תזהר. מה עשיתי? דיברת על מי שאני אוהב, תזהר. בסדר, רק אמרתי, שתוד, זה... אומר דוד המלך, ככה הייתי איתך, אבא. אה? גוליית פתח את הפה? אמרתי, בשם השם נעשה ונצליח, אני אגמור אותו. מי פתח את הפה עליך, אבא? אני אפרק אותו. עד אליך, אבא. למה? אני אוהב את התורה שלך, אני אוהב אותך. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. תראה על מה בני תורה מדברים. בין לבין הלימוד. בין לבין שהם באים והולכים. תראה כמה הם אוהבים את השם. זה נמדד בדבר אחד. האם כל היום זה שיחתי? או רק מדי פעם זה השיחה שלי. אהבת השם נמדדת בכמות השיחה שאתה מדבר עליו. תראה אנשים כל היום מתבודדים. תראה השתפרות הנפש של רבי נתן, כותב. אנשים הולכים כל היום מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אבא, אני אוהב אותך. אבא, תקרב אותי יותר אליך. אבא, זה לא מספיק כך שאני.
אבא, אני רוצה אותך, אני רוצה אותי יותר קרוב. אבא, שתח לי מישהו שנלמד מאוד תורה, ואני אבא, אבא, אני אוהב אותך. למה? הוא אוהב את השם. אבא שאוהב את הבן שלו, הוא נופל, הוא קם, מרים אותו. איך הוא אומר? שאני אפגע ולא הוא. שלי יקרה משהו ולא הוא. שתיפול לי יד ולא ייפול לו ציפורן. למה? אתה אוהב את הבן שלך, אה? איפה שאתה לא הולך, אין כמו הבן שלי. למה? כי אתה אוהב את הבן שלך. אומר השם, גם דוד אהב אותי ככה. כמה הוא אהב אותי, שכל היום הייתי השיחה שלו. כל היום הייתי בפה שלו, עד הקדוש ברוך הוא, אין כמו הקדוש ברוך הוא, רק השם. איזה טוב השם, כמה טוב השם. אבא, תודה, מזמור, מזמור לדוד, מזמור, מזמור. הודו להשם, אבא, תודה, כל היום, למה? כי הוא אוהב אותי. איפה היית? שיעור תורה שעה. בוא לעוד שיעור תורה. לא, מספיק, שעה, מה אתה משוגע? יש ריאל ברצלונה. יש הגמר שלא נגמר, בוא תראה. יש לך כיפה, נוזמה, מה, קצת אובי, מה. בסדר, אז אתה ככה, אתה דתי כזה. אתה אוהב את השם, מת על השם. כן? מה אתה חשוב, שיעור תורה או רונלדו? לא, אל תשווה, אל תשווה. לרונלדו יש את הזמן שלו, לשם יש את הזמן שלו. אז רונלדו שיחתך. די, אל תגזים, אל תהיה פנאט, אתה קיצוני. אז אתה דתי. אה? כן, אני מאמין, אני מאמין. זה... אתה אוהב את התורה? תקיים אותה. אתה אוהב את התורה? תלמד אותה. אומר הקדוש ברוך הוא שאין אהוב עליי יותר מלומדי התורה, שכל העשירות בעולם והצלחת העולם ובר קיומה של העולם זה רק על ידי לומדי התורה, ככתוב ברמיהו ל"ג. כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הרב חיים מוולוז'ין, שדיברנו עליו היום כל השיעור, הוא היה מנהיג את הישיבה בצורה שללמוד לקנא. רבנו, הלוואי על כולנו, שלנו את האפשרות הזו. הוא היה עושה כל הלילה, כל הלבוקר. כל היום, כל הלילה. 12 שעות לומדים כל היום, נגמר היום, 12 שעות יש כל הלילה לומדים בלילה. אמר, למה? אם חס ושלום יהיה בעולם לרגע ביטול תורה, ולא יהיה מי שילמד תורה, הלך העולם. אמר, ואני רוצה לדעת שעשיתי את שלי, ויכולתי להחזיק לפחות אנשים שלמדו בוקר לילה, שחס שלום, שלפחות אני שיכולתי לעשות את זה, עשיתי שלא יהיה ביטול תורה לעולם. כי אני יודע שערך התורה זה החמצן בעולם. אני יודע שאם היינו מקיימים את התורה, לא היו צרות. אם היינו מחזיקים בה, היינו מאושרים. וגם אם לא תמיד הכל היה, לפחות היה חיים. כי עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. תבואו, תבואו, יש לכם פה שיעורי תורה. יש לכם פה כולל, יש לכם פה מקלט ללמוד, יש לכם בית כנסת, יש לכם את הרב, יש לכם פה ודאי להיות רבנים, יש פה אנשים שמזמינים שיעורי תורה. שמעתם שיש שיעור, תפיצו את הפלקט, תפיצו את השיעור. תבואו, תתחזקו, תחזקו אחרים. תאדירו, תגדילו תורה ותאדירו אותה. מה רצה הקדוש ברוך הוא? רבי חנניה בן הקשיא אומר, מה רצה הקדוש ברוך הוא? לזכות את ישראל. איך מזכים את ישראל? ולפיכך, מה הוא עשה לזכותם? הרבה להם מה? גויאבות וקלמנטינות, רכבים ובתים. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שעל ידי לימוד התורה יודעים איך קיים מצוות נכון. ושהם קיים מצוות נכון, אז התורה עומדת על מקומה. ושהם קיימים את המצוות ויש תורה, יש נשימה ויש נשמה. ואין צרות ואין אסכרה ואין שום מחלה בעולם. וזה יכול להיות מחר רק בזכותך. איך אומר רבי נחמן מקוטי מוהר"ן? גם אם אתה יודע שאתה היחיד האחרון ללמוד, והיחיד האחרון להיות ירא שמיים, תהיה יחידי. כי ייתכן שאחרי 120 יגלו לך שבזכותך חיו שכניך, קרוביך, רחוקיך ואחרים מהעם היהודי. אולי אתה היחיד שבזכותו עוד חי. מאיפה אתה יודע?
ויש יותר מאשר עושה נחת רוח ליוצרנו ועושה רצון אבינו שבשמיים. הרי אנחנו מכוונים תמיד, הרי אני בא לקיים מצוות, להקים שכינתה מאפרה, להקים שכינה מהאפר שלה, מהלמטה שלה, להקים את השכינה, להקים שכינת עוזנו. והנה עם השם אלינו, עלינו מסדם כהנה, עלינו מסדם כהנה, אבא, אני מקווה שעכשיו אני עושה לך נחת רוח, ובנחת רוח אני עכשיו מקים שכינה מאפרה, ואני בזכות זה עכשיו מקיים את, אבא, אני עושה את זה למענך, שאין לך נחת ממני. אומר, אתה רוצה שאני נחת ממך? לא צריך את החפלות שלך, לא צריך את הסעודות שלך, אני לא צריך שום דבר שלך. אני צריך שתפתח ספר ותלמד תורה לשמה. תלמד על ענווה ותהיה ענוותן. תלמד על רחמים ותהיה רחמן. תלמד מערך של לימוד תורה ותעריך אותה שאתה יכול ללמוד אותה. כי בחיים מעריכים רק כשמאבדים, שלא תאבד את זה. יש לך את זה? תפוס את זה. אחרי השיעור קבלו על עצמכם. קביעה תתאים לתורה. קבלו על עצמכם, פותחים עוד שעה, עוד שעתיים ספר. הולכים לומדים יותר. למה? בשבילך, של העתיד שלך, עבר שלך, הווה שלך, משפחה שלך, קרוביך, אפילו רחוקיך מהעם שלך. אם אכפת לך מהם, פתח ספר. מושב יקר, מקווה שהתחזקנו. מקווה שהדברים לא יוצאו מהקשרם כמו בהרבה דברים שמוצאים דברים מהקשרם אצלי. כי אצלי אוהבים לקחת מתוך שעה ורבע, לוקחים איזה כמה קטעים לא קשורים ועושים מזה מטעמים כדי לפרק אותי. אז ברוך השם, מי שיכול לפרק ולהרכיב זה רק הקדוש ברוך הוא. מי שמחריב, הורס או בונה זה רק הקדוש ברוך הוא. אבל יש רשעים בעולם הזה שאוהבים לקחת כמה חתיכות קטנות, כמה דברים קטנים ולפרק אותך, להוציא אותך, פתאום לעשות אותך מתוך אוהב, שונא, מתוך תומך, מתנגד. לצערי אני מכיר את זה מקרוב, עובר את זה. אבל זה בסדר. הכל בסדר. מי שמכיר אותי יודע כמה אהבת תורה יש לי, ואהבת העם שלי, ואהבת המגזר החרדי, ואהבת הכוללים, והישיבות, ולומדיהם, שכל המטרה שלי פה אחרי השיעור זה שנלמד יותר תורה, לשמה, ונקיים אותה באמת, ולא נעשה פדיחות לכיפה שעל הראש שלנו, ובטח לא לשחור לבן שעלינו. כי להיות חרדי היום זה לא פשוט. יש הרבה חרדים מזויפים, ואני לא חוזר בי. כי חרדי אמיתי זה לא שחור לבן. חרדי אמיתי זה מידות טובות. זה דרך ארץ. זה אהבת השם, אהבת התורה, ותמיכה בלומדיה. אבל במי שלומד אותה באמת. זכרו את השיעור הזה לחיים. והלוואי שנקיים אותו. ונצא לחיים טובים ולשלום. אמן ואמן. אני מודה לכם. תודה שהייתם, נשארתם, שמעתם. אני מודה לרב על ההזמנה של השיעור. אני מודה לרב שהזמין אותנו לכאן, לבוא לכאן, לדרוש כאן. אני מודה לכל אלה שתומכים בארגון, בשיעורים שלנו, כדי שבאמת המטרה בשיעור היא אחת. נגדיל תורה ונאדירה. נקרב, נתקרב, נתחזק, נתקדש, נתאר, ונהיה הרבה יותר טובים ממה שהגענו רגע לפני שפתחנו פה והתחלנו לדרוש כאן. אני מדבר בשבילי, בשבילכם, על עצמי, על כל אחד ואחד ממכם, כדי שנעשה נחת רוח למי שיפגוש אותנו, אתכם, אחרי 120 שלנו ושלכם. וזה הקודשה וריחות. יש דין ויש דיין. שיהיה לנו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. נהיה זכאים בדין של מטה ומעלה, תמיד אמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033, ובעזרת השם, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב באזור, יכול להתעדכן במספר 050-632-2263. קהל קדוש, מושב יקר, רבנו, השם יברך אותך. ברוך תהיה בכל הברכות שבתורה. הקטן שבקטנים, אני אף לא ראוי לברך, אבל ברכת אדיוט לא תהיה קלה בעיניך. השם ייתן לך חן חסד ורחמים, ויפוץ בנתך החוצה תמיד. מחיל אל חיל, תעשה חיל, והשם יברך אותך ויחזק אותך, ויקרב את כולם אליך. לתורתך היפה והטובה והמתוקה, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.